סלט לי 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 לי, סלט לי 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 לי. וואי, איזה יום ארוך היה לי, לא אכלתי כלום. יואו, איך אני רעבה. שימי לב, סלט חי, ישר מהגינה. וואי, נראה חי. רק תיזרי פה עם החלב, כי הסלט בשרי. מה הקשר? זה סלט, סלט לא יכול להיות בשרי, זה ירקות. לא, אבל עשיתי אותו מכל הלב. וואי, איזה ארומה. כן, אה? בטח, זה ירקות אורגניים ישר מהגינה. הגינה שלנו? בטח, מהעץ אה, עגבניות ומהעץ לימונים. אבל מותר לאכול את הירקות ככה בלי לעשות שום דבר עם העץ? מה קרה לך? בשביל מה שתנו את הירקות בגינה? בשביל לאכול. לא לא לא, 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 אני זוכרת שצריך לעשות אה, תרומות, מעשרות כאלה. אח, אחותי, אחותי עושה את זה כל הזמן. איזה תרומות, שמחה, מה זה צדקה? מה זה, איזה ירקות? <laughs> לא, <laughs> צריך, <laughs> לעשות <משהו. laughs> צריך לעשות משהו. צריך לעשות משהו. נו, אז מה עושים? נשאל את הרב. טוב, אז איך עושים תרומות או מעשרות? ננסה לתמצת את זה עד כמה שניתן. אם נגיד, למשל, יש לי פה עשר לימונים, שאני צריך להוציא מעשר. כמה זה עשירית מעשר? עשירית מעשר זה לימון אחד. אבל... בעניין של תרומות ומעשרות, יש לנו, זה מתחלק לארבע דברים. יש דברים שאותם אני צריך לזרוק אותם ישר, כי מכיוון שהם דברים קדושים, יש בהם קדושה, והיום אנחנו טמאים מתים, אז זה נטמע ואז מי צריך לזרוק, ויש דברים, יש משהו שאני צריך לתת ללוי, ויש עוד מעשר שנקרא מעשר שני. נתחיל להסביר. אז דבר ראשון לפני הכל, אני מזלף מים על, ה, על הפירות, אני מזלף כדי מלמעלה, כדי שיהיו מוכשרים לקבל טומאה. ואז אני חותך חתיכה קטנה. החתיכה הקטנה שאני חותך היא קצת יותר מהאחוז מכל התערובת. החתיכה הזאת יש בה שני סוגים של מעשר. אחד זה נקרא תרומה גדולה, והשני נקרא תרומת מעשר. שני סוגים, תרומה גדולה ותרומת מעשר. התרומה הגדולה והתרומת מעשר, שניהם נחשבים לקודש. ומקנה שזה קודש, זה בסיום הטקס בתוך שקית ניילון בפח. מעבר לזה, אני לוקח, אני צריך לתת עוד 9 אחוז, התרומת מעשר היא ביחד עם כל המעשר, היא חלק מהמעשר. ה-9 אחוז הנוסף, אותו אני צריך לתת ללוי. אם יש לי 40, 50, 60 לימונים, אז מתוך 60 לימונים, יהיה לי 6 לימונים שצריך לתת, או קצת פחות מ-6, ללוי. צריך לתת ללוי מעשר ראשון, זה נקרא מעשר ראשון. את המעשר ראשון אני לוקח איתי יחד, נותן אותו ללוי בבית הכנסת. ויש עוד סוג של מעשר נוסף שנקרא מעשר שני. לצורך העניין, אני לוקח את המעשר שני הזה, זה אני אמור לאכול אותו בירושלים. אבל היום בזמננו אין לנו את ירושלים הבנויה, אז לכן עושים חילול של מעשר שני על מטבע. כל הנוסח נמצא בסידורים, יש בסידורים את הנוסח, אפשר לומר את הנוסח אחרי שהבנו איך עושים את התרומות ומעשרות, שזה אומר, לוקח את תרומת מעשר ואת התרומה הגדולה, שזה אני, לאחר הטקס, אני זורק לפח בתוך שקית ניילון, יש לנו את המעשר שני שעליו אנחנו עושים את החילול, ויש לנו את המעשר ראשון שנותנים אותו ללוי. מי שרוצה לדעת את כל הנוסח, אין לו את זה בבית, יכול להתקשר לכוכבית 30-30, כוכבית 30-30, לעשות שלוחה כוכבית 6, ושם בשלוחה כוכבית 6 יש גם הדרכה על תרומות ומעשרות, וגם יכולת לעשות בו זמנית, באותו רגע, את כל התרומות ומעשרות. אחריי אני מקליט את הדברים, ואפשר לחזור אחריי את כל הנוסח, ולצאת ידי חובה של תרומות ומעשרות. תודה רבה לכבוד הרב על התשובה המפורטת ובתיאבון לגילה היקר ואם גם לכם יש שאלה הלכתית אל שלחו אלינו הודעת וואטסאפ למספר 052 955 1624 וקבלו תשובה בלייב מהגאון הרב ירון אשכנזי בכל יום שני בשעה שבע